ליהודי רומניה הייתה השפעה חשובה להיסטוריה של ארץ מולדתם. מריאן מרום מביא בפניכם את המורשת היהודית ברומניה. אישים יהודים והשפעתם על רומניה. סול סטיינברג, קריקטוריסט וצייר יהודי רומני. סול סטיינברג נולד ב-15 ליוני 1914 בשם שאול שטיינברג בעיירה הרומנית רמניקוסרט, כבנו של מוריץ שטיינברג ושל אשתו רוזה יעקובסן. לסול הייתה אחות גדולה ממנו בשנה בשם רשלה, אשר כל חייה תקרא ליקה, והיא הייתה אהבתו הגדולה ביותר. מוריץ, אביו של סול, היה קורך ספרים, ואימו רוזה הייתה בלבוסטה במלוא מובן המילה. היא במקור מבוזאו, עיר בה לאבא שלה היה עסק של מדים עבור קצינים של הצבא הרומני. לסב הזה מצד אימו, ינקו איציק יעקובסון, הייתה השפעה לא מבוטלת על יצירתו העתידית של המאייר סול סטיינברג. סול סטיינברג לומד בית ספר יסודי ותיכון בבוקרשט בירת רומניה, וזאת לאחר שמשפחתו עוברת לשם ב-1918, על פי החלטת האם רוזה, אשר מאלצת את מוריץ להיכנס לשותפות עסקית עם האחים שלה, המתגוררים כבר בעיר. בתור ילד ותלמיד, סול צייר כל הזמן, גם בהשפעת הליטוגרפיות שאביו השתמש במפעל האריזות שלו. סול התחיל ללמוד סוציולוגיה ופסיכולוגיה באוניברסיטת בוקרשט, אך לפני סיום התואר עבר למילאנו כדי ללמוד אדריכלות במכון האוניברסיטה הפוליטכנית. כמובן שהמשיך לצייר, ובזמן הלימודים התחיל לפרסם את רישומיו בשבועון הומוריסטי ברטולדו, שהקים בשנת 1936 יחד עם העיתונאי האיטלקי ג'ובנינו גוארסקי. בעת שהותו באיטליה החלו רישומים שלו להופיע במגזינים אמריקנים כמו לייף והרפרס באזר. למרות החוקים האנטישמיים שנהוגים גם באיטליה של מוסוליני, בשנת 1940 בתור אזרח רומני התאפשר לסול סטיינברג לסיים את התואר באדריכלות עם דיפלומה שעליה צוינה העובדה שהוא יהודי כעזרה לא להסיקו. אבל גם במדינות ללא חוקי גזע לא עבד סטיינברג מעולם במקצוע הזה. בגלל חוקי הגזע נגד היהודים, נאלץ סטיינברג לעזוב את איטליה. בשנת 1941 הצליח סטיינברג להימלט מאירופה מפני האיום הנאצי ולהגר דרך פורטוגל ולהגיע לארצות הברית, היכן שהיו לו מספר דודים מצד אביו אשר אגרו מרומניה לשם טרם מלחמת העולם הראשונה. הוא גורש מארצות הברית לרפובליקה דומיניקנית. משם שלח למגזינים האמריקאים הרפרס באזר, לייף וניו יורקר מספר רישומים בתקווה לזכות בהכרה ובסופו של דבר באשרת הכניסה לארצות הברית. אכן בשנת 1942 בסיוע מצד האורך של הניו יורקר התאפשר לו להיכנס לארצות הברית דרך מיאמי. הוא התקבל לעבודה כפרילנסר, ושיתוף הפעולה הפורה עם הניו יורקר נמשך מעל 50 שנה. סטיינברג יצר עבור הניו יורקר 1,200 איורים ו-90 ציורי שער. כמאייר פרילנסר עם מוניטין, סול צייר גם למגזינים נוספים ולא רק בארצות הברית. ב-1943 הציג סטיינברג לראשונה בתערוכה שנערכה בגלריה ויקפילד בניו יורק. באותה שנה מתגייס סול סטיינברג לחיל הים של ארצות הברית וקיבל אזרחות אמריקאית. בצבא שירת סטיינברג בשורות המודיעין של הצי האמריקאי בגבול בין הודו לסין. לאחר מכן נשלח לצפון אפריקה ואיטליה עם המשימה לתרום לתעמולה האנטינאצית על ידי הפסת קריקטורות מעבר לקווים. בתקופת המלחמה סול הכיר את הדה סטרן,
ציירת יהודיה רומניה ילידת בוקרשט. ב-1944 סטיינברג נושא אותה לאישה. סגנון היצירה שלו הפך למופשט, פילוסופי וסימבולי יותר לאחר המלחמה, וכנראה גם בהשפעת אשתו, ידועה כאמנית מופשטת אקספרסיוניסטית. בשנים הראשונות לנישואים שלהם, סטיינברג ואשתו היו חלק מהבוהמה הניו יורקית ונפגשו עם אמנים, עורכי מגזינים, מעצבים ואדריכלים מפורסמים. ב-1960 נפרדו השניים ללא גט בגלל הנטייה של אשתו להתבודד, אך נשארו ידידים גם בהמשך החיים. בשנות ה-50 וה-60 יצר סטיינברג סדרות של ציורי קיר ענקים למען לקוחות מגוונים. בסוף שנות ה-60 הפכו ציוריו לפסימיים יותר. במהלך השנים יצירותיו של סטיינברג הוצגו ב-80 תערוכות יחיד בגלריות ומוזיאונים ברחבי העולם. ב-1999, בגיל 84 בניו יורק, הלך לעולמו סול שאול סטיינברג, האיש שנולד ברומניה ברמניקוסרט, וכפי שהגדיר את עצמו, היה סופר שכותב תמונות.